ערב טוב ומבורך לנו כל עם ישראל. אנחנו כבר בתוך הימים של חודש אלול, ימים של הרחמים והסליחות, שמשה רבנו תיקן לנו שבימים האלה האדם יכול להתעלות ולהתקרב לקדוש ברוך הוא ולזכות בימים האלה לשנה טובה ומבורכת. אבל יש לנו תפקיד, צריך לעבוד בימים האלה. בשביל שאדם באמת יזכה לשנה טובה, צריך, לא בחינם, צריך להשקיע. איך כתוב? מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת. אם אדם לא טורח ולא עמל ולא יגע, מה יאכל? מספרים שפעם איזה רב אחד הלך עם השמה שלו והגיע לאיזה עיירה, והוא פגש שם את הגבאי של בית הכנסת, והוא שואל אותו, נו, איך בעיירה אצלכם? אמר לו הגבאי, תשמע, פה ברוך השם, אצל בית הכנסת, אנשים לא רבים, אנשים מכבדים אחד את השני, וברוך השם חיים טוב. אמר לו, אבל מה עם תורה? מה עם לימוד התורה? מה עם קיום המצוות? מה עם שבת? אמר לו, כבוד הרב, עזוב, העיקר שלא עושים עבירות, העיקר שלא חוטאים, נסתפק בזה. ככה אמר לו. טוב, הרב לא יכל להתווכח איתו. אבל הרב שמע את הדברים. הרב ממשיך עם השמה שלו בדרך, ופתאום באמצע הדרך הוא רואה חמור מת. חמור מת. אומר הרב לשמש, אני עומד פה, לך תקנה לי בד שחור. בד שחור, שנכסים מתים. תקנה לי בד שחור בגודל הזה של החמור המת, מהר אני מחכה. טוב. הלך, הביא לו השמש, בד שחור, חיסה את החמור המת, זהו. אמר לו עכשיו הרב לשמש, תשמע, תוציא כרוז בכל העיירה. וכל העיירה, תוציא כרוז, יש כאן מת מצווה, מת מצווה. וכשיש מת מצווה, כולם חייבים בכבודו. כשיש מת מצווה, כולם חייבים לכבד אותו. צריך לסגור את החנויות, צריך לבוא להשתתף בהלוויה. זה מת מצווה. טוב, הלך השמש, הוציא כרוז, בכל העיירה, בהוראת הרב, כולם צריכים להשתתף בשעה 2 בצהריים. הלווייתו של המת מצווה, וכולם צריכים לסגור את החנויות ולהשתתף בהלוויה. טוב, אף אחד לא שמע, לא ידע מי המת, מה... אבל אם ככה הרב אומר, כולם שומעים, מי לא, מי אמרה את פי הרב? טוב, באים כולם, מתאספים בשעה 2, כל החנויות סגורות, וכל הקהל בא להשתתף, ולשמוע, להשתתף בלוויה, ולשמוע דברי הספדים מפי כבוד הרב. טוב, הרב אמר לשמש, תכין לי במה גבוהה, כדי שאני אעמוד, כדי שכל הקהל יראה וישמע את דבריו. באמת, הרב עומד על הבמה, לפני כל הקהל, כל העיירה השתתפה. ואז הרב מתחיל לומר, כתוב, כי ימצא חלל, כשמוצאים חלל בעיר, אז העיר הקרובה צריכה להביא קורבן ולהתוודות, לראות אולי הם אשמים במה שקרה למת. אומר להם כבוד הרב, אומר להם רבותיי, לפנינו נמצא מת מצווה, מת מצווה, והמת הזה מעולם לא דיבר לשון הרע על אף אחד. המת הזה, כל מי שרצה יקרא אותו, והוא לא יחזיר. סבל מכות, סבל ייסורים. ממשיך הרב. המת הזה מעולם לא ישן על מיטתו. לא ישן על מיטה. אנשים שומעים, ומתחילים לחשוב, איך לא הכרנו את הרב הזה? מי זה לעולם לא ישן על מיטה? החפץ חיים. במלחמת העולם הראשונה,
לא ישן על מיטה. אמר, החיילים בקרב, אני לא יכול לישון על מיטה. אבל מי זה אמת המצווה הזה ש... שכל חייו לא ישן על מיטה? טוב, עשה הרבה חסדים, המת הזה. הרבה חסדים. טוב, אנשים לא ידעו, ונבהלו, התחילו להתלחש ביניהם. מי זה המת מצווה הזה? שלא ידענו עליו, אולי אם היינו יודעים, היינו באים לבקש ממנו ברכות, היינו מבקשים ממנו כל מיני דברים. ואיך ככה מת, ואיך הרב מצא אותו, בדיוק המת מצווה. טוב, אחרי שהרב גומר לדרוש את הדרשה ולעורר את הציבור, והציבור ככה כולו מרוגש ובוכה על מה ש... על האבדה הגדולה שהפסידו, סיים הרב את הדרשה ואמר לשמש, עכשיו תוציא את המפה השחורה. אנשים ראו, זה לא בן אדם, זה חמור. מה, הרב שיקר אותנו? אמר להם, כבוד הרב, לא שיקרתי אתכם. המת הזה מעולם לא דיבר לשון הרע על אף אחד. המת הזה, החמור הזה, קיבל מכות, סבל ייסורים. המת הזה לא ישן על מיטה, ישן באובה. כבוד הרב, אז מה אתה רוצה? מה, צחקת עלינו? אמר להם, באתי לומר לכם מוסר. מה באתי לומר לכם? אתם אומרים, לא צריך ללמוד תורה, לא צריך לשמור שבת. למה? העיקר שאנחנו אנשים טובים, לא עושים רע לאף אחד, לא מזיקים אחד לשני. אמר להם, בסדר, אם אתם רק נמנעים מלעשות רע ולא עושים טוב, זה חמור, זה חמור. הוא גם כן, הוא לא עושה רע לאף אחד. ועוד הוא עושה טוב, עושה חסדים. אתם רוצים להיות חמורים? אתם בני אדם. אתם פאר הבריאה. אתם אלה שהקדוש ברוך הוא ברא אתכם בשביל לקדש את שמו יתברך. לא בשביל להישאר חמורים. ומותר האדם מן הבהמה עין, לבד הנשמה הטהורה. התפקיד שלכם זה לא להיות חמור. התפקיד שלכם זה לקדש את שמו יתברך. זה להתרומם, זה להתעלות. ואיך אדם מתרומם והוא מתעלה? רק על ידי קיום המצוות ולימוד התורה. אשר קידשנו ממצוותיו וציוונו. אם אתם לא תקיימו מצוות, איך תתקדשו בקדושתו של הקדוש ברוך הוא? איך תתרוממו? איך תתעלו? אתם חייבים לעשות קום ועשה. חייבים לקום ולעשות מצוות ולשמור שבת ולניח תפילין ולשים ציצית וללמוד תורה. ואם אתם לא תלמדו תורה, אתם תישארו חמורים. אבל לא בשביל זה באתם. ואנחנו נוסיף. וגם ככה אי אפשר לזכות ביום הדין, ביום ראש השנה. כשאדם רוצה לזכות, לזכות בראש השנה, הוא לא יכול להגיד הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה, לא עשיתי רע לאף אחד. זה חשוב, אבל זה לא מספיק. אתה צריך לבוא ולשבת וללמוד תורה ולעסוק בתורה. ולקיים מצוות, ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. זה התפקיד. יבוא בן אדם ויאמר, נו, קשה, קשה לקיים את המצוות. בשבת הזו שאנחנו נגיע אליה, בעזרת השם, נקרא פרשת כי תצא. יש בה כל כך הרבה מצוות. כל כך הרבה מצוות. ובפרשה הזו אנחנו נראה כמה הקדוש ברוך הוא לא מבקש מהאדם יותר מהכוחות שלו. הקדוש ברוך הוא לא מבקש מהאדם יותר מהיכולות. מה שאתה יכול, תעשה. אבל אל תזלזל בשום מצווה. כי אתה לא יודע מתן שכרן של מצוות. ואל תהי קלה בעיניך. איפה אנחנו רואים את זה? יש לנו כל כך הרבה מצוות, אבל נקרא מצווה. מצווה קלה. שאנחנו לא יודעים מה מתן שכרה, אבל התורה כן כותבת לנו מתן שכרה. בפרשה שלנו. בפרשה שלנו אנחנו נקרא על מצווה קלה. המצווה הזו היא מצוות שילוח הקן. שהתורה אומרת, שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך והארכת ימים. אומר רש"י,
היא מצווה קלה. אנחנו לא יודעים מה קל, מה לא קל. אבל רש"י אומר לנו, מצוות שילוח הקן זה מצווה קלה. אם על מצווה קלה שאין בה חסרון כיס, זה לא עולה כסף. שלח תשלח את האם. מבטיחה לך התורה. אמרה התורה למען ייטב לך והארכת ימים. יהיה לך טוב. בעולם שכולו טוב יהיה לך טוב. וארכת ימים. קל וחומר למתן שכרן של מצוות חמורות. יבוא אליך עכשיו, אתה רוצה, והאדם עכשיו אומרים לו, בוא תשב, שיעור תורה, תשב, תלמד. קשה לי, אני לא יכול, אני לא מסוגל. או אומרת לך התורה, אחרי שאתה שומע את הפרשה שלנו, אתה רץ לשיעור תורה. למה? כי אם על מצווה קלה מבטיחה לנו התורה, וארכת ימים ממה ניטב לך, כולנו רוצים שיהיה לנו שנה טובה. אנחנו מתפללים ובוכים ומתחננים לקדוש ברוך הוא 40 יום, ראש השנה, יומיים, תוקעים בשופר, בשביל מה? שיהיה לנו טוב, שיהיה לנו חיים טובים וחיים מאושרים. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם חיים מאושרים, אבל תבואו תקנו אותם, קונים את החיים מאושרים. איך קונים אותם? התורה אומרת לך, עם מצווה קלה זוכים לחיים טובים ומאושרים. קל וחומר למצווה שאתה קצת מרגיש קושי, ואתה בא, ואתה אומר, אני מתאמץ, אני אבוא לשיעור, קשה לי, אני עייף, אני לא מרוכז, אבל אני בא. אתה לא יודע איזה למען ייטב לך יהיה לך. יבוא בן אדם יגיד, רגע, אבל אני יכול להפסיד חדשות, אני יכול להפסיד לראות כל מיני דברים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, לא תפסיד מהחיים שלך שום דבר. אני אתן לך גם אריכות ימים. אתה לא תמות בגיל 70, אתה תמות בגיל 90, בגיל 100. יהיה לך עוד שנים לחיות. בגלל שמה עשית? באת לשיעור תורה. התאמצת. לכבוד השם יתברך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ניתן לך אריכות ימים. לא תפסיד שום דבר. אתה תחיה עוד. כמה תרמת בשביל הקדוש ברוך הוא? שעה לשיעור תורה. על כל שעה ניתן לך יותר, ניתן לך יום. 24 שעות. אתה מוכן? מי? מי טיפש ולא יסכים? כולנו נסכים לעשות. אז זה התורה באה ומלמדת אותנו. אומרת לנו התורה, תדע לך, עם מצווה קלה אתה זוכה למען ייטב לך וארכת הימים. אז ודאי של מצווה חמורה, המצווה מהמצוות הקשות, זה מצוות לימוד התורה ש... ותלמוד תורה כנגד כולם כתוב לנו, אנחנו אומרים כל יום. ותלמוד תורה כמה אדם צריך באמת להשקיע ולבטל מזמנו בשביל לימוד התורה. שכשאדם לומד תורה הוא דבק בה, הקדוש ברוך הוא, אורייתא וישראל וקודש בריך הוא חד הוא. כשאדם באמת עושה את זה, אז הוא יכול להיות רגוע. מה הוא ירגוע? הוא מקבל את ההבטחה שהבטיח לו הקדוש ברוך הוא. והארכת ימים, יש לך עוד שנה לחיות. יש לך שנה טובה ומבורכת, למען ייטב לך. אז בעזרת השם יזכה אותנו השם יתברך, שנזכה להבין ולהשכיל. שלא מספיק לעשות סור מרע, אלא צריך בקום ועשה לקום ולבוא לשיעורי תורה, לבוא לקיים את המצוות ולעשות את הכל בשמחה ואהבה. ואז מובטח לנו כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומבורכת, ונזכה בקרוב בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.